האחרונים שלי חיימוביץ' ממש ממש התעקשה שלא להתחייב שלא תיכנס לממשלת נתניהו. אמיר פרץ ביקש ממנה להתחייב והיא סירבה לעשות את זה. עכשיו אנחנו שומעים את מיקי רוזנטל אומר שהוא לא יישב שם. מה שנקרא, צפו להפתעות, יהיה מעניין. כרגע אף אחד לא יודע מה מפלגת העבודה עשויה לעשות. תשב בממשלת נתניהו, לא תשב בממשלת נתניהו, מה בוז'י ופואד שמעולם סליחה, אבל הישבן שלהם לא יודע מה זה כיסא שאינו בממשלה, מה יעשו? יהיה מעניין. בג"ץ חוק טל, תחבורה ציבורית בשבת, נישואים אזרחיים, מקלטים לנשים מוכות, תקנות הנגישות, נושאים סביבתיים, כל הנושאים האלה הם נושאים שמרץ הצטיינה בהם והובילה אותם מהאופוזיציה. אנחנו באים לייצג באמת ולתמים פוליטיקה חדשה, אנחנו באים לשנות את מדינת ישראל, ואנחנו לא נבוא לשנות את זה אם נצרף לנו את כל הפוליטיקאים הישנים. לא, כרגע אמרת שהוא הציע לציפי לבני להיות מספר 2. רק לציפי. מספר 2, חלקי החילוף פתאום משתדרגים. רק לציפי. מספר 1, נו באמת, אתה חושב שלציבור אכפת? אתה אדם רב זכויות מה שעשית עד עכשיו, אבל אתה חושב שבאמת לציבור אכפת מהזה, האי והוא, מה תפיסת העולם שלכם? אתם לא מציגים שום דבר. זה תפיסת המרכז הקיצוני בהתגלמותו. כלום, כלום ושום דבר. אם היא תהיה מספר 2 זה כן בסדר, אבל אם היא מספר 1 זה פתאום פוליטיקה ישנה. נו באמת, מה, אתה חושב שהציבור קונה את זה? זה אתם לא תקשיב. הדרך היחידה להגיע לשלום ולביטחון זה באמצעות הסדר שכל מדינה חיה בתוך הגבולות שלה ומנהלת את ענייניה. היה אחלה. כן. היה ממש ממש נחמד. אתה יודע, אמרו הנוער מנותק, זה יהיה לך קשה בפאנלים. והיה ממש, באמת, איזה 300 חבר'ה ישבו, הקשיבו. אני מודה שהימין קיבל מחיאות כפיים יותר סוערות ויותר רמות, אבל היו באמת לא מעט אמיצים שמחאו כפיים גם למילים שמאל ושלום וצדק חברתי וכל המילים הנשכחות האלה. ויצאתי אופטימית ומעודדת ומאוד עמוסה ומלאה חוויות, ובאמת היה אחלה, מאוד מעניין וטוב.